בוקר טוב חברים, אני רוצה לראות לכם פה דבר מאוד מעניין מכתבי הרב מניטון, רבי יהודה לאון אשכנזי, וזה מספר סוד לשון הקודש, שער לחוכמת הקבלה על פי ספר שערי הוראה. ספר מאוד מאוד מעניין בפני עצמו, שהרב כתב בעצם שיעורים אפשר להגיד בקבלה, כפירוש הספר שערי הוראה לרבי יוסף ג'קטיני, ספר חשוב בפני עצמו, זה אחד הספרים שאריזה העיד עליהם שהם קבלה אמיתית. ספר מאוד מאוד חשוב, אבל בין היתר, כן, הרב מגיע לרעיונות מאוד חשובים, יסודיים ועמוקים בתורת ישראל. וכמובן הספר עצמו מדבר על ענייני התפילה. בין היתר, הרב כאן בעצם מדבר על ענייני התפילה והקורבנות, שזה כמובן בעל חשיבות עליונה ומשמעותית ביותר עבורנו. אנחנו מדברים בקבוצה הרבה על עניין חידוש הקורבנות, והנקודה היא כזאת: יש הרבה אנשים שחושבים שהרי הקורבנות, כתוב בגמרא שהתפילות תקנו אותם כנגד הקורבנות, מה שהיה בבית המקדש. זאת אומרת שתפילת שחרית נקראה כנגד תמיד של שחר, וככה גם המנחה והערבית וכולי נקראו כנגד עבודות של בית המקדש. ומה שקורה זה שיש טעות נפוצה בקרב העולם, שחושבים שהתפילות הן תחליף לקורבנות. אוקיי? שהתפילות הן תחליף לקורבנות, ובעצם מה שקורה זה שככה חושבים הרבה אנשים בעולם, אנשים שטועים, שהם לא אנשי ספר, הם בעצם עמי ארצות, הם חושבים שמה היה? פעם היו קורבנות, והיה פרימיטיבי, ועם ישראל עוד לא היה מפותח, והיה צריך להחליף קורבנות, והיום, אחרי חורבן בית המקדש, הם אומרים, ברוך השם שחז ושלום, ברוך השם שנחרב בית המקדש, ועכשיו יש לנו במקום קורבנות, יש לנו דבר הרבה יותר רוחני, הרבה יותר עליון, של תפילות וכולי, כתחליף לקורבנות, ולא צריך יותר קורבנות. ככה חושבים מעולה. והרב פה מסביר את גודל הטעות שבדבר הזה. אני פשוט רוצה לקרוא לכם, הדברים מדברים לפני עצמם. אז כאן, בספר סוד לשון הקודש של הרב מניטו, במה שנקרא תשובה כפתח לתפילה, הוא כותב כך: הוגענו לחשוב שלאחר חורבן בית המקדש החכמים תקנו את התפילה כתחליף לקורבן, וכן תחליפים כגון צדקה וצום. אז הוא אומר, לכאורה יש בכך פרדוקס. התפילה היא תחליף לקורבן שתפקידו לאפשר תפילה מלכתחילה? בוא נעמוד פה על מה שאומר הרב, כי הרב מטיל פה בעצם פצצה, והוא בעומק דעתו אומר את זה בשורה אחת, ומצפה שאנחנו נבין גם את הקושייה וגם את התירוץ כאן, שמקפל הרבה מאוד במשפט אחד. מה שבעצם הרב מסביר זה שאנשים טועים, כי הם לא מבינים את תכלית עבודת הקורבנות. אומר הרב, באמת, אליבא דאמת, גם בזמן בית המקדש התפללו. אוקיי? אמנם לא היה סידור התפילה, אבל התפללו. הייתה תפילה מאז ומעולם. עם ישראל מאז ומעולם, מאז קבלת התורה על הר סיני, ובעצם מאז היותו של עם ישראל לעם, עסק בתפילה, כי התפילה זה עבודה שבלב. זה אחת מהמצוות שיש לנו מתארג מצוות, אנחנו מחויבים להתפלל. זה נקרא, זה עבודת התפילה. והקורבנות זה גם אחת מהמצוות. ואדרבה, מבחינת הסדר הרוחני של היחס בין הקורבנות לבין התפילה, זה יחס שיש בין הקורבנות לבין התפילה בעצם יחס וחיבור בין שתי העבודות האלה. באיזה מובן?
במובן שאליבא דאמת, עבודת הקורבנות נצרכת לתפילה. וכל תכליתה של עבודת הקורבנות הייתה לאפשר את התפילה. זאת אומרת, למה הכוונה? לפי האמונה היהודית, בכדי שהתפילה, זה אמונה בפנימיות התורה, כן? אמונה בקבל, כן, בפנימיות התורה, שהיא מובעת בתורת הקבלה, כמו שיש תורה שבעל פה של ההלכה, והגמרא היא התורה שבעל פה של ההלכה, ואחרי יש לנו את הקבלה, ושזה חלק אינטגרלי מהאמונה היהודית. ולפי פנימיות התורה, בכדי שהתפילה תגיע לבורא עולם, תגיע ליעדה, כן? מה שנקרא, למה אומרים לכוון בתפילה? כמו שמכוונים חץ וקשת, נכון? צריך לדרוך את החץ ולכוון אותו למטרה. בשביל שהתפילה תפגע במטרתה, צריך למנוע שלא יהיו עיכובים בתפילה. בשביל שהתפילה לא תתעכב בדרכה כלפי מעלה. מה יכול לגרום עיכוב לתפילה של בן אדם? מה שיכול לגרום עיכוב בתפילתו של בן אדם, זה שאם הבן אדם הזה מבחינה רוחנית, הנשמה הזאת, על הנשמה של אותו אדם, יש מעכבים, יש מקטרגים, יש דברים שעומדים בינה לבין התפילה הזאת לבין הבן אדם. והמקטרגים האלה נוצרים על ידי החטאים של הבן אדם. על ידי חטאים, מעשים לא טובים, דברים שהם שבוראים עבור הבן אדם הזה, עיכובים. ולכן, עבודת הקורבנות אמורה לכפר על הדברים האלה. כל תכליתו של בית המקדש, זאת אומרת של בית המקדש, עבודת הקורבנות, לא כל תכליתו, אבל חלק נכבד מהתכלית של בית המקדש, להקריב קורבנות, והקורבנות הללו עולים כריח ניחוח כלפי מעלה, ובעצם מפנים את הדרך ככפרה על החטאים בפני התפילה. זאת אומרת, שלפי מה שהרב מה שהרב מניטה אומר לנו כאן, במה שכתוב כאן, זה שבעצם מלכתחילה עבודת הקורבנות תכליתה הייתה לאפשר את התפילה. זאת אומרת, הסיבה שבגללה היו מקריבים קורבנות בבית המקדש, זה בשביל שהאדם פרטי מעם ישראל יוכל להתפלל בתפילה שלו תגיע לפני בורא עולם, על ידי הבאת הקורבנות, ושבכלל ישראל, התפילה של כלל ישראל תגיע לבורא עולם בזכות קורבנות הציבור. זאת אומרת, שזה לא שהקורבנות הם תחליף לתפילה, אלא אדרבה, בזמן שבית המקדש היה קיים, הקורבנות הם אמצעי בשביל לאפשר את התפילה. זאת אומרת, ללא בית המקדש, אליבא דאמת, התפילות שלנו מורכבות. מורכבות מלכתחילה, בגלל שעבודת בית המקדש לא מתבצעת. ולכן, מה עשו חז"ל? קמו ותקנו את התפילות כמחויבות עבור הציבור, כן? כתחליף לקורבנות. זה הכוונה שהתפילות הן תחליף לקורבנות. אבל אליבא דאמת, כל תכלית התפילה הארוכה שיש לנו בסידור של שחרית, של מנחה, לא, זה לא כל תכלית, כן? אבל זה בעצם לבצע את אותן עבודות שהקורבנות ביצעו בשביל לאפשר את התפילה שבלב, שהיא מדאורייתא. זה העניין. זה העניין. כתחליף לקורבנות במובן הזה. בוא נקרא מה שכותב פה הרב קצת בהרחבה ונתחיל להבין את התירוץ שלו. שבעצם במקורה התפילה לא באה במקום קורבן, אלא אחר הקורבן. זאת אומרת, מה אומר לנו הרב מניטו? במקור, בזמן שבית המקדש היה קיים, בזמן שהיו הקורבנות, זה לא שהקורבנות היו תחליף לתפילה, אלא, וזה לא שהתפילה באה במקום קורבן, אלא שהתפילה באה אחרי הקרבת הקורבנות. זאת אומרת, אדם יהודי מעם ישראל היה צריך את הקורבנות בשביל להתפלל. עדיין צריך. אז הוא אומר, התפילה לקחה על עצמה גם את תכלית הקורבן. זאת אומרת, בזמן בית המקדש היו גם תפילות וגם קורבנות, והיום יש לנו רק תפילות. ולכן התפילה צריכה לקחת אליה גם את תכלית הקורבן, אבל היא כמובן עושה את זה בצורה פחות מלאה מאשר קורבנות בבית המקדש.
ולכן אנחנו נצטרך בעתיד לחדש את, את עבודת הקורבנות. שנאמר, תפילה כנגד תמידים תקנו. אדגיש שהמעבר לעבודת התפילה אינו מבטל מעין התפתחות בהיסטוריה הרוחנית של עם ישראל. אז הרב אומר, זה לא כמו שחושבים בעולם, שחזל תקנו לנו את התפילות כנגד תמידים בגלל שהתפתחנו רוחנית. לא! להפך! העובדה שהתפילות מעבוד תחליף לקורבנות, זה רגרסיה רוחנית. זה נסיגה רוחנית. תבינו. אז הוא אומר, אדגיש שהמעבר לעבודת התפילה אינו מבטל מעין התפתחות בהיסטוריה הרוחנית של עם ישראל. מתפיסה פרימיטיבית של עבודת קורבנות לעבודה הרוחנית של התפילה, כמו שחושבים עמי הארצות. מדובר בעניין אחר לגמרי. לפי הגמרא, התפילה הייתה אפשרית רק בתקופת בית המקדש. זאת אומרת, אליבא דאמת, תפילה מלאה ואמיתית לבורא עולם, שתגיע באמת ליעדה בצורה מלאה, ללא כל עיכובים וללא הפרעות, אפשרית לא רק שהתפילות הן לא תחליף, אלא תפילה אמיתית אפשרית רק בזמן שבית המקדש קיים. כי עבודת הקורבנות היא הכרחית לעבודת התפילה. מכיוון שהייתה אפשרות של כפרה, כפרה אמיתית. התפילות שלנו עושות את זה רק בצורה, בוא נגיד, חלקית. את העלייה הזאת של תפילת הלב של אדם יהודי כלפי בורא עולם. אבל אליבא דאמת צריך את הקורבנות. לאחר החורבן, נפסקה עבודת הקורבנות. הגמרא רומזת שחכמי הגמרא למדו את העניין במשך זמן רב, עד שהגיעו לפתרון שהעבודה בלב יכולה למלא גם את ידם של הקורבנות, והיא התפילה ככפרה. ולכן היום התפילה משמשת בייעוד כפול. הראשון הוא הייעוד שהיה לקורבנות, והשני הוא התפילה כבקשה. ולכן לא כמו שחושבים העולם. לא כמו שחושבים העולם. התפילה, מה שכתוב בגמרא שהתפילה היא תחליף לקורבנות במקום תמידים תקנום, זה לא שחידשו את עניין התפילה ועד אז לא היו מתפללים. להפך, התפילה לקחה על עצמה גם את תפקיד הקורבנות ובאופן חלקי, בשביל לאפשר שהתפילות יעלו כלפי מעלה, וזה ניתן לעלות כלפי מעלה באופן מלא רק בזמן שיש קורבנות, ולכן חידוש הקורבנות הוא הכרחי. התפילות הן לא תחליף לחידוש הקורבנות. אז חברים, יישר כוח, שיהיה בוקר טוב לכולם, המשך למה.